שלום עבד עבדי, אני מאוד שמח שהסכמת להתראיין ושהסכמת להראות לי את הציורים שלך. יש לך מסלול אישי מאוד יוצא דופן, ורציתי שתספר לנו קצת על המסלול האישי שלך ועל מה שאתה עושה כאומן. טוב, המסלול היוצא דופן בעצם זה חלק מההיסטוריה היוצאת הדופן של בן לפלסטיני, יליד העיר חיפה. מזה דורות שאני עם המשפחה שלי, אלה שילדו את העיר עוד בזמנו של דהר אלעומר, כשהוא יסד את העיר חיפה ב-1752. אני בהיותי ילד בן 6 יצאנו מהעיר חיפה בעקבות המלחמה שהייתה ב-48, ומתוך הנדודות שלי במחנות הפליטים בליבנון ובסוריה אפיין בהחלט את קיומי וגם את קיום העם הפלסטיני שהוא נטול מולדת, כך שהמאפיינים שלי בעצם זה מין התקשרות לעבר, אבל באותו זמן אני גם קשור להווה ולעתיד שאני חי בו אחרי חזרתנו למולדת, לעיר חיפה, בזמן שאבי המנוח קאסם עבדי נשאר בעיר ולא יצא ממנה, עד שאנחנו במסגרת של איחוד משפחות חזרנו בשנת 1951. כך ש המאפיינים בעצם זה הזיקה שלי אל ההיסטוריה המיוחדת, הייחודית של העם הפלסטיני, אבל באותו זמן אני גם כיוצר בעיר משותפת, אני בוודאי מביא את ההוואי הוויזואלי שלי אל הקהל, ומתוך זה אני פשוט משלב את העבודות שלי מתוך ההתחברות שלי אל העבר, אבל בוודאי גם אל העתיד ואל ההווה שאני חי בו. אפשר להגיד שאתה אומן מגויס, שיש לך אומנות מגויסת? אני השתמשתי בנוסחה הזאת לאורך שנים רבות, ואני חושב שהמילה מגויסות היא לא מילה רעה. כל עוד שאני, כפי שגם התבטאתי ואמרתי בהרבה מצבים, אני מגויס, כן, אני מגויס לצדק. לצדק החברתי, מגויס למען השלום והזדהות שלי עם מאבקי העמים. זאת אומרת, זאת התגייסות בוודאי שיש לה גם היבט רגשי, אמוציונלי, ואני לא דוחה בעצם את העיקרון הזה, אם כן המגויסות היא למען צדק ולמען חברה יותר טובה. רציתי לשאול אותך על הסגנון האישי שלך בציור, והאם יש גם סגנון פלסטיני, איך הסגנון האישי שלך מתקשר לסגנון הפלסטיני באומנות? אני, יש לציין שלמדתי אומנות בעיר זרה, בדרזדן, שבמזרח גרמניה, כך שההתחברות שלי אל האומנות הבינלאומית היא בוודאי מאוד חזקה. בזמנו אני הושפעתי מתפיסות אסתטיות וגרפיות של אומנים גרמנים כמו קטה קולוביץ וכמו לאה גרונדיק, שהיא גם לימדה אותי באקדמיה לאומנות יפה בדרזדן, ואני בוודאי בזמנו הושפעתי מהזיקה של האומנים המקסיקנים אל האומנות עצמה.
כך שהנושא שלי היה בהחלט נושא של התחברות דרך הקו, דרך הגרפיקה, אל ההמונים בחסרון שיש לנו כאן, שהאוכלוסייה הערבית בעצם בישראל, אין לה מוזיאון שישמור את מורשתה. כך שאמנות הגרפיקה שאני חפשתי דרך העיתון, דרך כלי התקשורת, זה היה אולי איזשהו צעד כדי לגייס אומנים ואולי לקרב אותם לנושא של אומנות. הנושאים שאני מעלה הם בוודאי נושאים ששייכים לאומללות של העם הפלסטיני, אבל היא יכולה גם להתחבר בעצם לאומללות של עמים אחרים שנושא הפליטות נגע להם. אבל המאפיינים שאני משתמש בהם בכל זאת הם מאפיינים של הקופיה הפלסטינית, של שקי היוטה ששימשו כשקיות מטעם אונרה למען הפליטים הפלסטינים. אז המאפיינים האלה הם בהחלט נותנים סימון לנושא הפלסטיני שאני עוסק בו, אבל בוודאי אני אומן, כן, פלסטיני, כפי שאמרתי, אבל בכל זאת אני לא נטול השפעות גם שונות של אומנות בינלאומית. חלק מהמשפחה שלך עדיין בתפוצות, עדיין לא כאן. אני מבין. זה בהחלט נכון, ב-22 לאפריל 1948, והתאריך הזה אני זוכר אותו ואני כל פעם מנסה לחדד אותו יותר, זה יום הנכבה של הפלסטינים תושבי חיפה, כש-70,000 תושבים פלסטינים נסו נפשם מתוך תקווה לחזור בעוד שבוע, שבועיים, ואני כילד הייתי בתוך ההמון שיצא את חיפה, גורש מעירו, ואחרי שנתיים ביותו אבי נשאר בעיר, ואז דרך הסלב האדום, דרך איחוד משפחות, אנחנו חזרנו. רק רוב המשפחות של אמא שלי ושל אבי כולם נמצאים בארצות ערב, בלבנון, בסוריה, בעיראק, במקומות אחרים. כך שמהמשפחה שלי נשאר רק מספר בודד של קרובי משפחה קרובים. בין היתר אחותי לוטפיה, שהיא הייתה גם תושבת העיר חיפה, והיא יצאה את העיר בתקווה לחזור בעוד שבועיים, אבל היא נסעה דרך עבר הירדן והשתקמה, זאת אומרת היא עברה לסוריה ואנחנו עברנו ללבנון. כך שרוב המשפחה שלי, כולל בוודאי אחותי ובניה ובנותיה, נמצאים במחנות הפליטים בירמוק בדמשק, עד עכשיו. אתה יכול לספר לנו מה זה להיות פליט מניסיונך שלך? אני בוודאי חש גם עם ההתבגרות שלי יותר קשור לנושא של הילדות שלי במחנות הפליטים, ואני בוודאי הנושא הזה עוד מלווה אותי לאורך הרבה שנים. אבל באותו זמן, בהיותי סטודנט לאומנות בגיל דרזדן, אני גם הכרתי את הסבל שנעשה גם למיעוטים אחרים, בין היתר גם למיעוטים היהודים באירופה. ובאותו זמן גם קטסטרופות שהיו, בין היתר הנושא של מלחמת ספרד ב-1937, נדמה לי, גם נגע לי ללב, ואני בוודאי גם מתוך ההזדהות שלי עם סבלם של עמים אחרים, אז כך שאני גם קושר את הסבל האישי שלי עם באותו מעמד של אותם סובלים מדיכוי, מגירוש וגם מפליטות שנעשתה
גם בתוך אירופה ובמקומות אחרים, והיום אנחנו עדים לפליטות מאוד אכזרית שנמצאת באפריקה ובמקומות אחרים. בין היתר, הפליטות שלי, שלנו, בעצם בזה שאנחנו בעצם יצאנו ממולדת שהתקווה לחזור אליה זה בגדר של חלום של כל אחד. בהקשר הזה רציתי לשאול אותך, האם אתה חושב שהיהודים בארץ רגישים לסבל של הפלסטינאים? בתערוכה האחרונה שלי שהייתה לפני 8 חודשים תחת הכותרת מחווה לאחותי לוטפיה ממחנה הפליטים לירמוק בדמשק, התערוכה הזאת קיבלה הד גדול. יש לציין שהתערוכה נפתחה על ידי ראש העיר חיפה, ובוודאי אני גם טענתי דרך המאמרים שהתפרסמו אודות התערוכה שהתערוכה הזאת לא הייתה מתקיימת לפני 20 שנה, זאת אותה כותרת. ואני חושב שהיום יש פתיחות יותר מה שתמיד בנושא של להבין את האחר, על ידי גם אומנים ישראלים יהודים שאני קיבלתי בעצם עידוד מתוך הביקור שלהם לתערוכה, שהיא גם במצב מסוים כפי שנאמר לי על ידי כמה אומנים שזאת תערוכה קשה.